הכותרת של שר האוצר יאיר לפיד על 0% מע"מ למי שקונה דירה יד ראשונה, עשתה כותרות בתחילת השבוע, תשוב לכותרות. האמת היא לא יורדת מסדר היום, בטח לא של נבחרי הציבור. חבר הכנסת משה גפני, אתה מכיר את התוכנית הזאת, מכיר גם תוכניות אחרות. ואני שואלת אותך, מה רע? בואי נתחיל קודם כל בעניין הזה לגופו של עניין. הרי הוא לא התכוון לגופו של עניין שר האוצר, תכף נדבר למה הוא התכוון. אבל קודם כל נדבר מקצועי. מקצועי זה לא הולך להוזיל את מחירי הדירות. המציאות, כולם יודעים את זה, אנחנו דיברנו על זה גם בקדנציה הקודמת, אני ישבתי עם אנשי משרד האוצר ואנשי משרד השיכון, הם כולם התנגדו לנושא של הפחתת המע"מ. בכלל, אם מתחילים להפחית מע"מ, אם מתחילים להוריד את המע"מ למחיר אפס או אולי אפילו לפחות מ-18%, הראשון במעלה זה תרופות מצילות חיים, שזה הדבר האבסורדי. אבל אולי זה סוג של סטארטר לשוק הדיור שהוא במצוקה מאוד קשה. לשום דבר. זה לא סטארטר לכלום, מכיוון שזה לא יוזיל את מחירי הדירות, זה רק מעכב את התפתחות השוק הזה שגורמת נזק גם לקבלנים, גורמת נזק גם לקונים. אבל תראה מה הוא מבטיח, הוא אומר ככה, אנחנו בונים עכשיו יותר, ההיצע ילך ויגדל, אנחנו מפחיתים ל-0% מע"מ, לפי הקריטריונים שתכף נדבר עליהם, מורידים את המע"מ לחלוטין למי שקונה דירה יד ראשונה. זה מיד יחלחל גם לדירות יד שנייה, שהן בעצם הנתח המשמעותי יותר של שוק הנדלן בישראל. וזה יהיה אפקט ככה מתגלגל, שבסופו של דבר, לא בתוך שבוע, לא בתוך שבועיים, אולי אפילו לא בתוך שנה, אבל בתוך שנתיים מחירי הדירות התחילו לרדת. נדמה לי שיש פתגם בערבית, אני לא יודע להגיד את זה, אבל אין מכס על המילים. אפשר להבטיח ולדבר, כאשר כל אנשי המקצוע בעניין הזה, כולם אומרים שזה לא הולך לעשות דבר וחצי דבר. אני לא צריך להיות איש מקצוע כדי להבין שזה לא הולך לעשות דבר וחצי דבר. המציאות היא שאולי הקבלנים ירוויחו יותר, יכול להיות שזה לא לא הכיוון שאנשי המקצוע מהסוגים השונים אמרו ללכת. צריך להגדיל את השיווק הקרקעות, צריך את המציאות הזאת שהמדינה היא בעצם הספסרית הכי גדולה של הקרקעות, שזה מוטיב מרכזי. צריך להכניס יד לכיס ולא להוציא 3.5 מיליארד שקל שעולה הפחתת המע"מ שתכף נדבר עליו, אלא לתת את מה שהיה בעבר שהמדינה נתנה. גם אז כמו שהמדינה מכניסה יד לכיס, היא אומרת, אני מצמצמת בהכנסות שלי, אני אקבל פשוט פחות. תכף נראה אם זה יקרה או לא. הרי הדבר הפשוט ביותר שהיה צריך לעשות זה משכנתאות מסובסדות, זה הלוואות מקום, לעודד את הפריפריה, שאנשים ירצו ללכת למקומות שונים, לתת את זה למעמד הביניים, לתת את זה לשכבות שבהם באמת יש מצוקת דיור, לא כאלה שיש להם את היכולות לקנות דירות שהן יותר יקרות. המציאות היא שהמדינה, לפי התוכנית הזאת, שהיא כנראה לא תצא לפועל, שלא תהיה אי הבנה בעניין הזה, אני שומע את מה שקורה בכנסת, זה צריך חקיקה, לא כולם הולכים לאג'נדה הפוליטית של שר האוצר, ולכן לקחת את הכסף הזה, ועם הכסף הזה להוריד את המע"מ לקבוצה מאוד מוגדרת. היא לא ניתנת לכאלה שהם יכולים לקנות דירה ב1.3 מיליון, או לקנות דירה במחירים. לא, הוא אומר עד 1.6 מיליון. כן, הוא התכוון לפלח מאוד מוגדר, שזה ברור לחלוטין. עכשיו אני רוצה להגיד לך, אבל למה אתה כל כך מתנגד? כי הוא אומר, ייתנו, יקבלו, מי שמשרת בצבא, מקבל עדיפות. הוא איננו שר שיקון קודם, שלא היה מהמפלגה שלך, היה מש"ס, קבע קריטריונים, לא לפי מיצוי כושר הסתכרות, אלא אמר, יש ותק לנישואים, ומי שיש לו ותק לנישואים, מקבל עדיפות מסוימת ברכישת דירה. אז זה עניין גם של סדרי עדיפויות של מרכיבי הקואליציה. אני מציע לא לקשר עם שר השיכון הקודם, אנחנו לא שם, אני לא יודע להגיד, אני יודע כן, אבל אני לא רוצה להגיד בגלל שזה לא דומה למה שאנחנו אומרים עכשיו. יש דברים שבמשטר דמוקרטי אין מושג של יתנו יקבלו, אין מציאות כזאת. מקום כמו, ואני תומך בזה לחלוטין, שצריך לעודד חיילים משוחררים, צריך לעודד את מי שהיה שירת בצבא או בשירות לאומי, יש על זה חוקים מוגדרים שאני במשך כל השנים, אני יכול להגיד יותר כמעט מכל חבר כנסת אחר, היות אני נמצא פה הרבה שנים, תמכתי כל הזמן ואני אתמוך גם בעתיד, לתמוך בחוק חיילים משוחררים, להעלות את כל הנושאים הללו, מבחינה כלכלית לתת לאנשים ששירתו, לתת להם העדפות ובסדרי גודל גדולים. זה סוגיה אחת. סוגיה שנייה זה שירותים שנותנים לאזרחים כולם, לערבים ויהודים, לימין ולשמאל, לדתיים ושאינם דתיים. אפשר לבוא ולהגיד למה דווקא להפחית את המע"מ על דירה, שזה דבר האלמנטרי ביותר. בין יתר הדברים שאזרח זקוק להם זה דירה. יכולים להגיד שמי ששירת בצבא והוא צריך תור לניתוח, יקדימו את התור שלו בבית החולים, ומי שהוא אזרח ערבי,
פשוט יחכה בתור. למה לא להגיד שבתרופה מצילת חיים ייתנו רק למי ששירת, ולמי שלא שירת שישלם את מלוא המחיר? לא עולה על הדעת להגיד דבר כזה. זה אפילו נשמע, אני מתאר לעצמי שהצופים שהם שומעים אותי עכשיו אומרים שזה שיא האבסורד, זה שיא האבסורד גם בדיור, מכיוון שזה מדרג. זה אומר... המדרון החלקלק, שמתחילים עם שירותים שבמשטר דמוקרטי לא עושים אותו. אין מציאות כזאת. רוצים לעזור לחיילים משוחררים, צריך לעשות את זה בכלים אחרים, בדברים אחרים, שלא נהיה במדרון החלקלק. עכשיו, למה הוא עושה את זה? הרי האוצר נגד, משרד השיכון נגד, היה שר השיכון אתמול בוועדת הכספים, מתנגדים לזה כמעט מקיר לקיר. אנשי יש עתיד... הוא אמר דברים מאוד חריפים, הוא אמר ששר האוצר שיקר ליועץ המשפטי לממשלה. כן, כן, אני יודע גם את עמדתו הבסיסית של היועץ המשפטי לממשלה, ואת בכלל העמדה של המשפטנים השונים גם בכנסת וגם בממשלה. אז למה היועץ המשפטי לממשלה נתן הכשר לקריטריונים של שר האוצר? אני לא הדובר שלו. אני יודע שאתה לא הדובר שלו. כן, אני ביקשתי איתו פגישה, אני וחבר הכנסת טיבי וחברים אחרים. זה ברור לחלוטין שמה שעשה שר האוצר, לי זה ברור. אני מניח שלכל אחד זה גם ברור, לא כולם אומרים את זה. אם לא היה את הסיפור של החרדים, הוא לא היה מפחית את המע"מ, הוא לא היה עושה מחיר אפס על המע"מ לדירות. זה ברור לחלוטין. כל מה שהוא... לא, אבל צריך להגיד שהוא קבע מדרג. הוא אמר, דירות של עד 600 אלף שקל, למי שלא שרת בצבא, ודירות של עד 1,600,000 שקל. להגיד דירות עד 600 אלף שקל, זה כמו להגיד שיתנו הטבות לניצולי שואה עד גיל 30. זה בדיוק אותו דבר. זה לא לתת שום דבר, ואין מציאות כזאת של מדרג. יש החלטה האם אנחנו משנים את זה או לא משנים את זה. אנחנו אומרים שנותנים את זה לפלח אוכלוסייה אחד ולא לפלח אוכלוסייה אחר. הוא התכוון שהוא לא ירד מהכותרות. הרי אין לו מה להציע. המחירי הדירות לא ירדו עם התוכנית הזאת. הכלכלה מבחינת משרד האוצר לא היה בעניין הזה שום שינוי. היה לו את חוק הגיוס, שאגב גם מזה לא יצא כלום. ולא יצא מזה שום דבר, אבל היה חוק הגיוס, עכשיו הוא מדבר על כל מיני דברים אחרים. איך הוא נשאר בכותרות, והוא איש תקשורת מעולה, הוא שר גרוע, אבל איש תקשורת מעולה, איך הוא נשאר בכותרות? עכשיו אנחנו מדברים פה באולפן המכובד שלך, האם חרדים ששירתו בצבא, זה כן טוב או לא טוב, זה מה שהוא רצה, לא יצא מזה בלאו הכי שום דבר, אסור שזה יהיה במשטר דמוקרטי, זה לא הולך לעבור את החקיקה בכנסת, אבל מדברים עליו, ומדברים עליו, יאיר לפיד יודע שזה מאוד חשוב. אני רק מקווה, ואני חושב שזה באמת מה שיקרה, שהאוכלוסייה והאזרחים במדינת ישראל מבינים את הטריק הזה, וכולם מבינים שהוא לא מתכוון ברצינות, זה לא הולך לעבור, זה לא יוזיל את מחירי הדירות, אבל ימשיכו לדבר על יאיר לפיד מול החרדים. אנחנו לא במשחק. טוב, שאלה אחרונה נוגעת למוסד הנשיאות, בעצם שתי שאלות. אחת, האם תתמוך ביוזמה של ראש הממשלה נתניהו עם תגובה כזאת לבטל את מוסד הנשיא או לדחות את הבחירות? ושנית, במי אתה או המפלגה בכלל תומכים לנשיאות? אנחנו בכלל מפלגה קצת משונה, שאנחנו דנים על נושאים מהסוג הזה, אנחנו דנים ברגע שזה עובר לעשייתם. זאת אומרת, אם יובא חוק שיאמר לבטל את מוסד הנשיאות, שלהערכתי אין לזה רוב, אבל אם יובא חוק הזה, סיעת יהדות התורה תתכנס, תקבל החלטה איך מצביעים. יש לך עמדה אבל אישית עקרונית בעניין? יש לי עמדה שראש הממשלה כל פעם עושה משהו על בסיס אישי. לא חשוב מה העמדה שלי, הסיעה תצטרך להחליט אם זה אכן יובא להצבעה, אבל ראיתי בהרבה דברים שהם הרבה יותר רציניים מאשר מוסד הנשיאות, שראש הממשלה עשה דברים על רקע של ממש לא ענייני ולא מקצועי, שחלק מהדברים שהוא עשה, אנחנו כציבור נפגענו ממנו, ולגבי המועמד לנשיאות, סיעת יהדות התורה כדרכה מאז ומתמיד, תתכנס לפני שלושה, ארבעה ימים לפני הבחירות לנשיא, ואנחנו נקבל החלטה. בפעם הקודמת קיבלנו החלטה בהוראה של גדולי התורה על חופש הצבעה, וכל אחד הצביע על פי מצפונו, יכול להיות שזה יהיה גם הפעם. על כל פנים, אני לא מוסמך לענות על זה. אתם לא חותמים למי מהמועמדים? לא, לא, אף פעם לא חתמנו. אני לא חתמתי אף פעם, ואני לא יודע, בסדר. נשאיר את העניין הזה. תצביע בבואי. יש דברים שאני יותר החלטי בהם מאשר על מוסד הנשיאות. חבר הכנסת משה גפני, תודה רבה לך שבאת. תודה רבה לך.